עצי הצפצפות, אחיזת כתף, שמאל על הכתף, ימין קדימה, מתחילים בארבע פסיעות על הקו בימין. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, סיימנו על רגל שמאל. הולכים אחורה בימין, ימין, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, שוב על הקו. הולכים בשמונה, מסתובבים ימינה ברגל ימין, וסיימנו על רגל שמאל. ואנחנו נפרדים, שמאל היושב, ואנחנו עושים חילוף ברגל ימין, חילוף ברגל שמאל, סיימנו אחד השני, יושב עשה סיבוב שמאלה. ימין שלו, שמאל שלי, אני עושה סיבוב שמאלה מתחת ליד של היושב. משקל וסיבוב שמאלה, משקל וסיבוב שמאלה, והתחלנו מההתחלה את כל הריקוד על הקו. ושוב, החלק השני בפזמון, החלק השני, יושב עושה סיבוב שמאלה, ואנחנו סיבובים פנים אל פנים, סיימנו. החלק של המשקל, סיבוב, חוזר פשוט ארבעה פעמים. משקל, סובב שמאלה, אתה עומד, משקל, סובב שמאלה, ושוב פעם, משקל, סובב שמאלה, משקל, סובב שמאלה, והתחלנו מההתחלה את עצי הצפצפות על הקו. עצי הצפצפות שרים לך שיר על דרך, עצי הצפצפות היו גבוהים גבוהים, וכל געגוענו לך היו לטרף, ולשובלך אשר הצית את הרשעים, וכל געגוענו לך היו לטרף, ולשובלך אשר הצית את הרשעים. באפלים אין קץ, אדום עולה הסתיו, נושרים עלי העץ כדינרי זהב, ורק האהבות שוות לך בסתיו. לא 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 לא, כן רק האהבות שוות לך בסתיו. הרכבות נסעו והמסילה ריקה היא, ואת כאיילה עובדת במשעול, וזר של נרקיסים הן 16 שנותייך, אשר גמעו מטל הערב הכחול. וזר של נרקיסים הן 16 שנותייך, אשר גמעו מטל הערב הכחול. באפלים אין קץ, אדום עולה הסתם, נושרים עלי העץ כדינרי זהב, ורק האהבות שוות לכאן בסתם. לא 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 לא, ורק האהבות שוות לכאן בסתם. החסידות